שלום, כאן שלומי תורג'מן מאתר גאדג'טי, בית הארוחת MWC 2016 בברצלונה, עם מכשיר המייקרוסופט לומיה 950XL. כמו שניתן לראות, מכשיר די גדול, מסך 5.7 אינץ' ברזולוציית Quad HD. מדובר באותו עיצוב של מכשירי לומיה המוכרים מלפני 3 שנים, כשהם עוד היו בתוצרת פיור נוקיה נקרא לזה. שימו לב להדקיקות שלו ביחס למכשירים הראשונים בסדרה. מדובר במכשיר בצבע לבן, יש כאן גם מכשיר בצבע שחור. נעבור להסתכל כעת על העדשה שנמצאת בגב. מדובר באותה עדשה שנוקיה נהגה להשתמש בה במכשירי הדגל שלה, קארל זיס הגרמנית, כשלצידה פלש לד משולש. כאן במייקרוסופט טוענים שמדובר במערך צילום שמסוגל להציג תמונות בהירות במיוחד. אנחנו ננסה לבדוק את זה, למרות שהמקום כאן די מואר, אני לא בטוח שנוכל ממש למצות את כל, או יותר נכון להיווכח לטענות של מייקרוסופט. מבחינת ממשק המשתמש, מדובר, כמו שאמרנו, בממשק הנקי, כי אין אופציה אחרת, של Windows 10 למובייל. אנחנו קצת חלודים בתפעול שלו, אבל כמו שניתן לראות, זה הכל קורה כאן די בקלות. אנחנו ננסה כרגע להיכנס לאפליקציית המייל ונראה איך מבחינה פרודוקטיבית אנחנו יכולים לעבוד גם בצורת מובייל וגם בצורה קצת יותר נוחה כאשר נהפוך את הטלפון למצב אופקי. ניתן לראות שניתן לבחור מייל ופשוט בצד השני ממש כמו לחצות את המסך לשניים ובצד אחד לתפעל את המכשיר עם יד שמאל ולתפדף בין רשימות, ובצד השני ממש לצפות בתוכן הספציפי שבחרנו. נציג כעת גם את דפדפן המייקרוסופט אדג' החדש, שמחליף את אינטרנט אקספלורר. שימו לב לממשק ענקי יחסית, בהשוואה לכרום לאנדרואיד למשל. ננסה כרגע לגשת גם לגאדג'טי. ההקלדה די נוחה, מקלדת מרווחת. והנה האתר עולה, הרשת כאן קצת איטית. אבל ביצועי הדפדפן די טובים. בבילון ההתראות של המכשיר, ישנן ההגדרות המהירות שניתן לנטרל ולהפעיל מכל נקודה, כמו גם קיצורי דרך אל המצלמה. גם כאן מדובר בממשק די נקי. כאן יש לנו את אפליקציות האופיס, למשל את וורד, ולמי שבדרך כלל דואג מה קורה ברגע שעוזבים את המכשיר אחרי שמסיימים להקליד מסמך, או יותר נכון לערוך, כי אני לא ממש בטוח שמישהו מכם יחשוק בכתיבת מסמך מלא דרך הטלפון, ניתן לחבר את המכשיר הזה אל תחנת הגינה מיוחדת של מייקרוסופט ולהמשיך את העבודה על המחשב. עד כאן עם מכשיר המייקרוסופט לומיה 950XL בתערוכת MWC 2016 בברצלונה. אנחנו מקווים להעניק לכם הצצה רחבה הרבה יותר כאשר נקבל אותו לסקירה בישראל.